בוא, בוא רגע, סובב לפה. ליאור, בוא כמה מילים. ליאור אסולין, זה להפקיע גול מבחינתך זה דבר שבשגרה כבר. זה העבודה שלי, בשביל זה הביאו אותי לפה. אני שמח מאוד שעמדנו במשימה, סך הכל יש פה אנשים נפלאים שרוצים בהצלחת הקבוצה, ואני שמח שאני חלק מהדבר הזה. אתה תרצה להיות שותף גם בעונה הבאה, לשאיפה שלהם לפחות לעלות לליגת העל? כמובן, כמובן, יש לי חוזה לעונה הבאה, אז ככה שאני נשאר פה, ומקווה מאוד שבאמת גם שנה הבאה נצליח לעשות, לעלות את הקבוצה לליגת העל. הסיפור עם יובל נעים סגור, אתה תהיה איתם באש ובמים. אין, זה שטויות, זה קורה בכל קבוצה, זה אין מה לעשות, יש עצבים, יש מתחים, אבל זה כבר מאחורינו, ואני שמח שעלינו ליגה. ליאור אסולין, תודה. תודה לכם.